ולומר שלום לדוקטור גל אלון. שלום דוקטור אלון. שלום עטילה. מייסד הקבינט האזרחי, לא של בנט, צריך לומר, וממייסדי מערך התכנון במשרד ראש הממשלה. ואיתך גם צ'יקו זיתון ואווה מאייר. שלום גבירותיי. גבירתי ואדוני כמובן. כן, טוב, אנחנו מדברים על העצמאים, דוקטור גל אלון, ואתה אומר, המדינה הפקירה אותם לחלוטין. תשמע, אנחנו עשינו חישוב בימים האחרונים, ומצאנו את הנתון המדהים הבא, עטילה, בארבעת החודשים האחרונים, עצמאי במדינת ישראל, מאלה שמרוויחים פחות מ-25,000 שקלים בחודש, קיבל סיוע של, תקרא, תשמע טוב, 3,581 שקלים לחודש בממוצע. עכשיו, השכר הממוצע של עצמאים הוא באזור ה-12,000 שקלים, זה אומר ירידה של 70% בהכנסה למי שקיבל את הסיוע. ואתה מדבר על הרבה מאוד אנשים, חלקם צעירים, שבכלל לא קיבלו סיוע כי הם לא עמדו בתנאים, כשהתוכנית שהממשלה והכנסת אישרו בימים האחרונים, מדברת על סיוע למי שהכנסתו ירדה ב-40%. עכשיו תראה איזה עיוולת, מדובר בקבוצות שונות של עסקים. המבנה רווח של מסעדה שמרוויחה 5-10% שוליים, שולי רווח, מול מבנה של פדיקור או שחקן תיאטרון, הוא אחר לגמרי. זה אומר שאם עד עכשיו אנחנו רואים קטסטרופה, התנאי הזה של הפחתה של 40% במחזורים, הולך לגרום לתקלה גדולה עוד הרבה יותר, וכמו שדיברנו בשבוע שעבר, אתה רואה שהמערכות לא מבינות ולא משתנות. עדיין אין לך תוכנית סיוע פר סקטור, המחשבות של לייצר רשת ביטחון שתבטיח הכנסה מינימלית לא קורות, והדבר הזה, אתה שומע, דיברת קודם עם דוקטור מיכאל שראל, הפתרון שהוא מציע זה לדפוק את העובדים הכי חלשים. במקום שהמדינה באמצעות מנגנון המיסוי הפרוגרסיבי תיקח מאלה שיש להם יותר ותיתן לחלשים, ההצעות שנשמעות כרגע באמת, אתה אומר, זה לא הגיוני, זה לקחת מהאנשים שלא יצעקו. וזה ההצעות של הכלכלן הראשי לשעבר במשרד האוצר, ובאמת, אני חסר כן. מילים אל מול התעוזה טוב, להגיד. בוא נשמע את צ'יקו ואת אווה. אווה, בואי נתחיל איתך. איך את מרגישה את זה בשטח, כלומר, ביום-יום? מה זאת אומרת, איך אני מרגישה? אני מרגישה פגעו בי, אתה יודע, זה, אני סגרתי חנות מתי שאמרו לי לסגור, סגרתי. פתחתי מחדש, הם סגרו אירועים ולא נותנים להיכנס לתיירים. לאנשים אין כסף, סוגרים משק, פותחים משק. מה שהם נתנו לנו בסיוע, המחזור שלי היה לחודש 50,000. הם נתנו לי 5,000, ההוצאות נשארו לי אותו הוצאות, אני חייבת לשלם אותו תשלומים, מה אני אעשה עם 5,000 האלו, תגיד לי בבקשה. מה אני אמורה לעשות? סגרתי לי תמיד את החנות, אבל הוצאות נשארו, אני עדיין משלמת על הכל. זה צחוק. 5,000 שקל זה משהו שאת יכולה לחיות איתו? ממה אני יכולה לחיות? הבנק לקח, ובנק לא נותן לנו אפילו כסף לאוכל. אתה יודע שלעצמאים עכשיו גם לא נותנים להשכיר דירה? לא רוצים להשכיר דירה לנו. אז איך את חיה, איך את מתקיימת, איך את מתמודדת עם האתגר הזה? אני באמת בעלם, אתה יודע, יש מזל באמת, שיש מחל של השולמנים שהם עוזרים, הם ממש עוזרים עם תשלומים, הם עוזרים עם אוכל, כי ככה אני לא יודע להתקיים. כן. המדינה לא עוזרת, למה עצמאים עוזרים לעצמאים? למה אנחנו צריכים עצמאים לעזור לעצמאים? לא מדינה, אנחנו שילמנו כאלו מיסים, הם שותפים טובים ב-50% מהרווח, ומתי שיש לך בעיה, הם פתאום נעלמים. מה אני אעשה עם 5,000 שבנק לקח, ובנק לא נותן לי אפילו לקחת כסף לאוכל, לתרופות? אני אמרתי להם, אתם סגרתם כרטיסים, אתם סוגרים לנו הכל. למה המדינה לא חושבת על זה שיש לנו בעיות עם בנקים? צ'יקו, איך אצלך? במה אתה עוסק? אני הייתי תאורן בהופעות. הייתי עובד עם חברות הגברה, ו היינו מרכיבים את הבמות להופעות של אומנים. טוב, מיותר לומר שהופעות עין. אז מה אתה עושה בחודשים האחרונים? ממה אתה מתקיים? בחודשים האחרונים ניסיתי לעבוד בתור שליח, ניסיתי לעבוד בתור שוטף מכוניות. בשליחויות הייתי נוסע כל היום עם הרכב הפרטי. בסוף החודש הייתי מקבל קבלה של 3,000 שקל. זה לא הספיק לי להחזיק את הדירה שהייתה לי, והייתי צריך לחזור לגור אצל ההורים. וחזרת לגור אצל ההורים עכשיו? כן, אני כרגע באשקלון, בדירה של אמא שלי, ובגיל 24 אני צריך לחזור לגור איתה, כי
תגיד, אבל, לי... אבל אתה, רואה, אתה רואה אופק? אתה מסתכל קדימה, אתה אומר, אוקיי, אז אני עכשיו נושך את השפתיים ואני מבין שהופקרתי. אני מניח שזה לא, מה שאתה חושב. אני לא רואה אופק בדרך התמודדות הזאת של הממשלה, של המדינה, של כל מי שאחראי על הניהול במשבר הזה. אני לא רואה אופק, אני לא רואה מתי תעשיית התרבות יכולה לחזור. אני מאמין שיש מספיק אנשים ומספיק משאבים לכל האנשים בתעשייה הזאת בשביל להרים הופעות ובשביל לחזור. בכל דרך שתענה על כל תו שהמדינה הזאת או הממשלה הזאת כן. תגיד שעליו צריך לפעול, אבל אפילו לא נותנים את האפשרות, לא נותנים לראות את הנתונים. אנחנו באוויר כבר ממרץ. לגמרי. אנשים שתלויים באוויר, ואין לנו אופק. עבודות גם שעכשיו שאנחנו לוקחים את הזמניות האלה כביכול, כי אומרים לנו שזה יחלוף, ואנחנו נמצא מתווה, ואנחנו... אז אתה מה שנקרא לא אופטימי בכלל. דוקטור גל אלון, לסיכום הדברים האלה, האם הממשלה עוד יכולה לתקן את דרכיה ולהציל אנשים, או שמה זה עבוד הפעם? כן, לתקן תמיד ניתן, אבל אנחנו נמצאים, אני חושב, בנקודה הרגישה של אחרי 4 חודשים, שגם החסכונות של האנשים שכבר שמו בצד, החסכונות האלה מתחילים להיגמר. עכשיו אתה אומר, מדברים על עוד פעימה לקראת החגים, עוד פעם מתן של סיוע אוניברסלי, ניתן עדיין לעשות עבודה או מהלך רציני ולבנות את העסק הזה בצורה נכונה. בצורה נכונה אומר אחד משתי אפשרויות, או ללכת על מנגנון של הכנסה מינימלית, דיברו על זה בעבר, אם אתה זוכר אותי לעולמות דומים למס הכנסה שלילי, ולבוא ולהגיד, אנחנו כמדינה יכולים להבטיח מינימום, ולתת לך תמריץ לצאת ולעבוד. הרי מה קורה עכשיו? אם לבן אדם יש ירידה של 30% במחזורים, האינטרס שלו זה להפסיק לעבוד, כדי שהוא יוכל לקבל את הסיוע. בוא. אז כן. המנגנון הראשון אומר, תייצר מנגנון חכם. המנגנון השני אומר, תיתן סיוע נקודתי לאותן תעשיות שבאמת נפגעו. מה הבעיה? מסתבר שהמדינה השקיעה בטכנולוגיה ברשות המיסים, בביטוח לאומי ובממשל זמין, ואף אחת לא באמת יודעת איך עוזרים לאזרחים באופן ממוקד. אחרי עשור של השקעה של מיליארדים. אוקיי, דוקטור גל אלון, אנחנו נמשיך להיות איתך בקשר ולשמוע את תובנותיך, גם, תודה גם לך וגם לצ'יקו ולאווה, תודה גם לכם גבירתי, תודה רבותיי, תודה רבה.